אדם בא לעולם הרום כמו כולם, לאט לומד מה עושים, בודק תורה, מחפש כללים, כל החיים אין ספר, כולם רוצים כלי עזר, תוהים מה בכלל הקשר, וכאן המשמעות ומה המסר. מוצא עצמך מבולבל, שואף שיהיה תמיד קל, שוכח שנדרש כאן מאמץ, אחרת כולנו נוכל חצת, אחרת כולנו נוכל חצת. מוצא עצמך מבולבל, שואף שיהיה תמיד קל, שוכח שנדרש כאן מאמץ, אחרת כולנו נוכל חצת
 אחרת כולנו נוכל חצץ װ
 חצים ולפעמים לא מגיעים, מעט מדי מרוצים, מטפסים על עצים גבוהים, שוכחים את הדברים הפשוטים. וכאן יוצא המסר, שאם רק נחליף את התדר, אז אולי בינדר יהיה כאן סוף סוף קצת שקט. עצמך מבולבל, שואף שיהיה תמיד קל, שוכח שנדרש כאן מאמץ, אחרת כולנו נוכל חצץ, אחרת כולנו נוכל חצץ. מוצא את עצמך מבולבל, שואף שיהיה תמיד קל, שוכח שנדרש כאן מאמץ, אחרת כולנו נוכל חצץ, אחרת כולנו נוכל חצץ, אחרת כולנו נוכל חצץ. אם נביא שלום וכולם יהיו שווים, אז אותו חלום יהפוך למציאות של רבים, יהפוך למציאות של רבים.